בתי ספר יהודים בטרנסילבניה בעיר טימישוארה אשר נמצאת בבנאט. 22 לנובמבר 1927. הנושא: בתי ספר יהודים בין שתי מלחמות עולם. רעיון עם הרב יהושע קאופטייל, ירושלים. המראיין: שלמה יצחקי. מר קאופטייל, ידוע לי שהיית מנהל בית ספר, מורה ועסקן ציוני בטרנסילבניה במשך שנים רבות. אני מבקש, תציג את עצמך ותספר לנו משהו על זה, איך הגעת לעבודה הזאת בהוראה ובפעילות בשטח של בתי הספר היהודי. בבקשה. שמי יהושע אריה קאופטייל. כאשר בבודפשט היה הטרור הלבן, בגלל האנטישמיות זרקו אותי מהאוניברסיטה, וכך אני נסעתי לטימישוארה, כי שמעתי שבקלוז' קלוזנבורג אני יכול להמשיך את חוק הלימודים שלי. ושמעתי אחר כך בקלוז' שיש קורס אולפן בשביל השפה העברית. אני ידעתי קצת עברית, אבל לא היטב. תכף ומיד נרשמתי בקלוז' לאולפן הראשון שניהל באותו הזמן דוקטור חיים וייסבורג, זיכרונו לברכה, העסקן הידוע. וכאשר גמרתי את האולפן הזה, קיבלתי כמה הצעות בתור מנהל. דוקטור יורדן, הרב הראשי מסתמר, הזמין אותי שאני אהיה המנהל של בית ספר שהוא עומד לפתוח, וקיבלתי מדיטרו מטרנסילבניה גם כן הצעה דומה כזאת. אבל מכיוון שהיו לי אח ואחות בטימישוארה, העדפתי את המקום טימישוארה, והמנהל לאופולד פליישר, שהיה מנהל בבית ספר יסודי האורתודוקסי ביוזף ורוש, יוזפין ברומנית, אז אני קיבלתי את המשרה בתור מורה ומזכיר הקהילה בטימישוארה יוזפין. כך הגעתי לטימישוארה. באיזה שנה זה היה? ב-1920. אני למדתי הרבה דברים וקיבלתי 5 דיפלומים. ביניהם יש לי היתר הוראה בתור רב, יש לי דיפלומה למורה לבית ספר יסודי. את האוניברסיטה הפסקתי בגלל האנטישמיות בבודפשט. אחר כך קיבלתי תעודת מורה לעברית מקלוש, מהרב משה שמואל גלזנר, זכר צדיק לברכה. קיבלתי בתור מורה גם דיפלומה לעזרה ראשונה, כי אני רציתי להכשיר את עצמי לכל אפשרויות מה שיכול לקרות בבית ספר. והתחלתי ללמד בבית ספר יסודי בטימישוארה אצל הקהילה החרדית ביוזפין. אני הייתי בין הראשונים שהתחילו ללמד עברית 3 פעמים בשבוע. הרב, אינני רוצה להזכיר את שמו, שהיה קודם ציוני ואחר כך היה אנטי ציוני, הוא בא פעם אליי אל הכיתה ושאל אותי אם התלמידים יודעים, יכולים לזמר שירים. אני אמרתי כן, אבל רק שירים עבריים, הונגרים לא, אז אני לא מבקש, הייתה תשובתו. זה היה הרב דרקסלר? לא, זה היה הרב האורתודוקסי שוק, זיכרונו לברכה. עכשיו אולי קאופטייל נתחיל לדבר אחד אחד, כי לבן הסדר אני מבין שעלינו יהיה לחלק על בתי ספר השונים. כן, כן. אז נלך אולי בדרך כרונולוגי. כן. אם התחלת ביוזפין, אז אולי ספר לנו את הידוע לך קודם באופן כללי על בית הספר. כן. בעקבות השאלום שלפניך ואחר כך על עבודתך אתה. כן. הקהילה האורתודוקסית ביוזפין, שם הקימו את בית ספר היסודי הראשון בטימישוארה,
ולפני זה היה שם גן ילדים בשפה עברית. הגננת הראשונה הייתה שרה רידלינגר, אחר כך היא התחתנה עם דוקטור ברוך תומשוב, העסקן הידוע. אצל דוקטור תומשוב היה למשל דוקטור ארלוזורוב, באותו הזמן הוא היה עורך דין ידוע, דוקטור תומשוב, בפרסבורג, ברטיסלבה, בצ'כוסלובקיה, ואשתו הייתה הגננת הראשונה שלימדה עברית בתימישוארה. ב-1918, אחרי המרד האוקטומברי, אז נוסד בית הספר בתימישוארה יוזפין. המנהל הראשון היה לאופולד פליישר, אני חושב יהודה לייב פליישר בעברית. הוא ידוע כי הוא היה חוקר של אבן עזרא, וגם ספרו הופיע על אבן עזרא, וזה היה ספר ידוע, ספר מקיף חומר על אבן עזרא. והוא היה גם המורה הראשון, ואשתו צציליה פליישר, שהיא חיה כאן בארץ ישראל, במדינת ישראל, ויש לה כאן שני בנים, אחד דוקטור ברוך פליישר הוא רופא, ואחד עזרא פליישר הסופר, ואני חושב הוא מרצה עכשיו באוניברסיטה. המורה השנייה הייתה פאולה פיניאס, אינני יודע עליה עכשיו כלום, היא נסעה לאנגליה, והמורה השלישי אני הייתי. אז היינו כבר ארבע מורים, המנהל פליישר, גברת פליישר, פאולה פיניאס ואני. יותר מאוחר באה שמה הגננת שרה הירש, ואחר כך היא נכנסה לבית הספר בתור מורה. בכיתה א' היא הייתה מורה טובה מאוד, אהבו אותה התלמידים וגם ההורים כאחד. בבית הספר הזה היה רוח ציונית, אבל זה לא פלא, כי בקהילה היו עסקנים ציונים גדולים ידועים באותו הזמן: ורמש ארנסט, יעקב רוטברט, המהנדס מרטון ז'יגמונד, מנהיים. אפשר להגיד שמבחינה הזאת הקהילה האורתודוקסית בתימישוואר הייתה יוצאי דופן בתוך האורתודוקסיה. כן, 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 אפשר להגיד, כן. גם בקלוש, משה שמואל גלזנר היה הרב, גם שם היו כמה מזרחיסטים, גם כאן היו מזרחיסטים וציונים ביחד. היוזמים היו הציונים כמובן, ורמש, רוטברט, הם האנשים הידועים, העסקנים. ואחר כך, אני צריך כאן לשלב עם הליציאום היהודי, בקהילה בבלוורוש, הקהילה הגדולה, הכללית, שם היה ראש הקהל דוקטור וירטש אדולף. הוא היה משפטן גדול וידוע בכל הארץ, בכל הונגריה הגדולה. דוקטור וירטש אדולף, לפי יוזמתו, הקימו את הג'ידו ליציאום, הליציאום היהודי, ובזה השתתפו שלוש קהילות: הקהילה מהעיר התיכונית בלוורוש, הקהילה הסטטוס קוו מדיארוורוש, הקהילה האורתודוקסית מיוז'בוורוש, וגם את השם נתן הקהילה האורתודוקסית מפבריקשטאט, דיארוורוש, כן. כך שהקורטוריום היה מהקהילות האלה ומההתאחדות הלאומית היהודית. זאת הייתה השם של ההתאחדות הציונית, האורגניזציה הציונית. ג'נס, זהו. כן, אז נחזור עוד לבית ספר ביוזפין. כן. בבית ספר הזה היה מעורב. מעורב, גם בנים וגם בנות. כמה, עד איזה כיתה? זה היה ארבע כיתות, עד ד', מאלף עד ד', ולפני זה היה גם גן. האם היה לבית ספר הזה מבנה מיוחד או שיכון מתאים?
הם עשו שינויים שם בבניינים, ואחר כך הם בנו בחצר בית הספר, בנו גם כיתות מיוחדות בשביל בית הספר, שזה יהיה מתאים, ואחר כך בנו גם בית ספר. זה היה על יד בית הכנסת? על יד, בחצר בית הכנסת, כן. עוד על בית הספר ביוזפין. כן. איך הוא היה משוכן? היה משוכן עם ספסלים מודרניים לפי שיטת פרובל, וגם זה היה ברחוב פרובל במקרה, וכל הדברים המודרניים לפי שיטת הפדגוגית הם קנו, הקהילה קנתה הכל מה שהיה דרוש והיה צריך לבית ספר, כי זה היה בית ספר מודרני, היגייני, פדגוגי. מבחינה פדגוגית אנחנו מצאנו שם כל הדברים וכל הממצאים מה שהיה באותו הזמן דרוש. היה לנו בשביל, למשל, בשביל טבע, כל המכשירים, כן, ציוד, כן, וכל הכלים, מה שהיה צריך לעשות ניסויים היה שם. והיה שם גלובוס בשביל, גם בשביל המונחים הגיאוגרפיים, היה לנו גם כן כל המכשירים המודרניים, למשל להראות לתלמידים יום ולילה והתקופות, עונות השנה, אנחנו יכולים להראות לתלמידים עם המכשירים שלנו. וגם בכיתות הגבוהות כבר, כמובן בשפה פשוטה, אנחנו דיברנו, סיפרנו על פיזיקה, אבל זה לא בתור מקצוע, אבל בתור הופעות מהפיזיקה, שיהיה להם יותר קל להבין מה זה ברק, מה זה רעם וכל מיני דברים כאלה. תגיד בבקשה עכשיו על עוד איזה דבר כלכלי. בית הספר קוים על ידי הקהילה? כן, התקציב. כן, התקציב על ידי הקהילה. המורים קיבלו את המשכורת שלהם מהקהילה? מהקהילה קיבלו את המשכורת. תוכל להגיד לי משהו על תנאי החיים, על המשכורת של מורים? על... אני במקרה, כן. כאשר הלכתי אל הקהילה בתור מזכיר ובתור מורה וגם מורה לדת, כי היו גם תלמידים יהודים לא בבית ספר דתי, בבית ספר ממלכתי, אז אני קיבלתי משכורת גבוהה, יותר גבוהה מה שהממשלה שילמה עבור המורים, מכיוון שאני הייתי בין המורים שלימדתי גם עברית וגם את המקצועות, אז אני נתתי את התנאים והם קיבלו את התנאים. אני נותן דוגמה, למשל, אני קיבלתי 3,000 קורונה באותו הזמן, וכאשר החליפו את הכסף לכסף רומני, 1:2, אז אני קיבלתי 1,500 לי רומנית, ואותו הזמן פרוקוריסט אחד בבנק קיבל 750 לי, ואני קיבלתי 1,500. אז זה המשכורת גדולה. ואיך יתר המורים נגיד, או מורה נגיד, שבדי... הם קיבלו משכורת לפי הממשלה. משכורת ממשלתית. עכשיו תאמר לי בבקשה משהו על האופי הדתי של בית הספר. כי אני מבין שאורתודוקסיה בקולוז'וואר זה לא כמו אורתודוקסיה בסיגט או בסאטמר. כן, נכון. אז אני אשאל כמה שאלות קונקרטיות. נגיד הבנים ישבו בכיפה או בכובע? כיפה אחידה. כיפה אחידה. כיפה אחידה. היו תפילות בהתחלת הלימודים? כן. כן, כן, בכל כיתה היו תפילות לפי רמת הכיתה ולפי הגיל, וכמובן הם ישבו בכיפות והכיפה נשארה בבית הספר. היה תורן, הילדים חילקו את זה לפי תור, היה סדר מופתי, סדר מופתי, והתפילות היו בכל הכיתות בבוקר. וחוץ מזה, בשבתות המנהל פליישר ארגן תפילת מנחה. זה היה משתיים עד שלוש, ושם התפללו מנחה, שרו יחד התלמידים כמו מקהלה, אתה אחד או צדקות חצדק, או כל מיני שירים, ותאחר ליבנו גם שירים ציוניים.
וסיפרנו פעם הוא, פעם אני, או פעם מורים אחרים על פרשת השבוע, וגם התלמידים שאלו שאלות, והמנהל פליישר הוא ענה על השאלות. זה היה כמו Selbstbindungskurs, Önkip Zökör, והתלמידים למדו הרבה מאוד, והיה מעניין שתלמידים בגיל בין 6 ל-10 שאלו שאלות מעניינות מאוד מהחיים היומיומיים. תגיד בבקשה, היו שם, היה אופי ציוני אמרת, כן, בית הספר. כן. זאת אומרת, לימדו שירים נגיד בעברית, כן, הזכרת. כן. גם שפה העברית כשפה מדוברת נלמדה? כן, כן, כן. 3 פעמים בשבוע. כן. לפי שיטת ברליס, או אני יכול היום להגיד פסיכוטכנית, שיטה פסיכוטכנית, אנחנו הראינו את הדברים לתלמידים ולא דיברנו רק עברית, עברית בעברית. עכשיו תגיד בבקשה, הייתה הרי תוכנית רשמית רומנית, לפי הפרוגרמה האנליטיקה. כן, כן, ממשלתית. אתם לימדתם לפי הפרוגרמה האנליטיקה. אם הוספתם עוד שעות נוספות, על איזה חשבון הוספתם שעות ליחדות? היו מקצועות נגיד ציור או זמרה או התעמלות שהופיעו בתוכנית הרשמית ואתם לא נתתם אותם? לא, כן נתנו. אנחנו נתנו גם התעמלות וגם ציור וגם זמרה, אבל לפי התוכנית, לפי הפרוגרמה האנליטיקה, אנחנו היינו צריכים לתת 24 שעות ואנחנו נתנו 30 שעות. אז השש שעות האלה אנחנו השתמשנו למקצועות של יהדות. זה ניתן לפני הצהריים. הכל, הכל, משמונה עד אחת. אחרי הצהריים לא באו התלמידים. בין התלמידים היו בנים שהלכו עם פיות? היו, אבל מעט מאוד. כי זאת הייתה קהילה מודרנית אורתודוקסית. האורתודוקסית הממשית היה בפבריקשטאט. היה ביניהם איזה הבדל. בפבריקשטאט היה גם כן אורתודוקסים, אבל הם היו יותר חרדים, אם אפשר להגיד את המילה הזאת. וביוזפין היו אורתודוקסים, אבל יותר מודרניים. הייתה בבית ספר איזו מגמה עמלנית, נגיד, למדו מלאכת יד, או הייתה גינה בחצר בית ספר. כן, כן. היה גם מלאכת יד, מה שאנחנו קראנו באותו הזמן סלויד. הבנים למדו סלויד, והבנות מלאכת יד ממש. וחוץ מזה, הייתה... מה זה סלויד? אני לא מכיר את הרע. סלויד? כן. עשו הילדים, הבנים, כל מיני עבודות, מיני ירות ומעץ, מלומפורס, וחבל שלא ידעתי את זה, הייתי מראה לך, יש לי במחסן, כאן אני מקשיד גם את הסוכה שלי, עוד יש כמה דוגמאות מחוץ לארץ, היה... אנחנו עשינו עבודות שיזור וכל מיני עבודות נייר, ובעבודות שיזור אנחנו עשינו למשל גביע לקידוש, ספר תורה, תמונתו של הרצל, ציון הדד, אחר כך פסוקים, שמע בני מוסר אביך ואל תיטוש תורת אמך, אחר כך מנורה לחנוכה, חנוכיה, מגן דוד, כן, תורה, תמיד נושא יהודי. היה גם במלאכת יד, מה שאנחנו קראנו סלויד. וגם מפלסטילין וכל מיני עבודות שעשינו במלאכת יד. תאמר בבקשה, משמעת בכיתה, האווירה והיחסים בין המורים לבין התלמידים. אם אני רוצה להשוות את המשמעת, מה שהייתה בחוץ לארץ ומה שכאן במדינת ישראל, אז אני יכול להגיד שיש הבדל עצום. אצלנו בחוץ לארץ הייתה משמעת ברזל, ובלי להרביץ ובלי להקות אנחנו היינו יכולים להשיג את זה על ידי עקביות. עקביות, יכול להיות שבגלל זה שהמורים היו, הייתה אישיות כל אחד לחוד, הנה אני רוצה להתפאר, אבל היה כבוד גדול למורה בבית הספר, גם למנהל, וחוץ מזה היחס הייתה ידידותי, אני יכול להגיד אפילו משפחתי.
אנחנו ידענו את כל הבעיות אצל כל ילד וילד, מה שהייתה ביניהם ובמשפחה, והמשמעת הייתה למופת, ולא היה צורך, היה מספיק להסתכל על התלמיד, ועונש גדול היה אם מישהו היה צריך לעמוד בפינה. זאת הייתה בושה גדולה. באותו היום הילד הזה הוא לא יכול אפילו לשחק מהבושה. והיו מקרים יותר קשים, כאשר נתנו למשל לכתוב עמוד אחד מהספר בתור עונש, אבל זה כבר דבר חמור היה. תאמר משהו בבקשה על פיקוח של השלטונות הרומנים על בית הספר הזה. אם אתה זוכר שהיה כן. בא מפקח, כן, והייתה כן. התנהגותו, הופעתו. בין המפקחים היו אנשים שונים. היה אחד שהיה כומר מקודם, רומולוס פרטש היה שמו. הוא אחד מחסידי העולם לפי דעתי. למרות שאם המנהל היה אחר כך איזו בעיה, המנהל לא ידע כל כך טוב רומנית, שהוא היה אחר כך, הוא היה מוכרח לעבור אל הליצום היהודי בתור מורה לשפה העברית, אבל אני קיבלתי ממנו פרוטוקולים טובים מאוד, והיחס היה טוב מאוד. הנה אני יודע, אולי מצאתי חן בעיניו, אבל אני רוצה לספר על הפיקוח דבר מעניין מאוד. בא אליי המיניסטר ועצמו בכבודו דוקטור אנגלסקו, והתלמידים קמו ואמרו שלום, אז התחיל לצעוק, אנחנו לא בפלסטינה, אנחנו כאן ברומניה, כאן לא אומרים שלום, כאן צריך לברך ברומנית. אני אז עוד לא ידעתי רומנית ולא הבנתי מה הוא צועק, והתלמידים התחילו לצחוק. לצחוק, למה? אני אסביר לך גם את הסיבה למה. אז הוא היה כועס עוד יותר, כי אני דיברתי תמיד בשקט ובשלווה עם התלמידים, והם לא ידעו זה מיניסטר, והתחיל לצעוק. זה היה דבר מוזר בשביל התלמידים שלי. ואיזה שנה זה היה בערך? 1922. ואני באתי לבית הספר ב-20, ואז לא ידעתי אף מילה. אני באתי מבודפשט, לא ידעתי רומנית. התחלתי כבר ללמוד, ידעתי כבר כמה מילים. הוא היה עם מלווים? כן, פמליה גדולה עם המפקח פרטש ועוד מפקחים וסגן מיניסטר, ואני יודע, אולי 20 אנשים ועיתונאים היו שם, וצעק מאוד מאוד, וכאשר הילדים צחקו, הוא חשב שצוחקים עליו, אז היה כועס עוד יותר. ואני אמרתי לו, הבנתי שאף מילה מה שהוא צועק, ואחר כך פרטש, זה תרגם לי אחר כך בהונגרית. מה זה? אני שאלתי, תגיד לי, אדוני המפקח, למה צעק המיניסטר? הוא צעק קודם שאתם אמרתם שלום. אמרתי, שלום זה פאצ'ה, זה דבר יפה מאוד. ואחר כך כשהילדים צחקו, אז אמרתי שאני מדבר תמיד בשקט. אז אם לא התרגלו לזה שמישהו יצעק. כמה זמן הוא היה בכיתה? רק נכנס? לא, לא, היה אולי רבע שעה. אולי רבע שעה הוא היה שם. ואתה לימדת באותו זמן? הוא הסתכל על הלימודים? לא, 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 הוא שאל אחר כך כמה שאלות ברומנית. היו ילדים כבר שידעו רומנית קצת? כן, כי אז כבר לימדנו, כי המורה הזאת, מה שאני אמרתי, קראוס אמי, קראוס חנה, היא הייתה מורה לרומנית, המורה הראשונה, והיא לימדה פעמיים או שלוש פעמים בשבוע, שעה אחת רומנית, אם אני זוכר בדיוק כמה פעמים, והם ידעו כבר כמה מילים הילדים, לא הרבה, ואז הבינו מה שדיברו עליהם. על גודל בית הספר וגודל הכיתות, תאמר לנו בבקשה. הכיתות היו גדולות מאוד מבחינה היגיינית. היה מקום בשביל 60 תלמידים, אבל אף פעם לא היו כל כך הרבה תלמידים. הכיתות היו מאוכלסות. בדרך כלל היו עד 40 תלמידים בכיתה אחת, אבל הכיתה הייתה גדולה, חלונות גדולים וספסלים מודרניים. כיתות מקבילות לא היו. לא. כיתה אחת. כיתה, כן. זאת אומרת, אפשר להגיד שהיקף בית הספר זה היה... ארבע פעמים 40 ילד בערך. כן, וגן ילדים, אז מ-200. בגן ילדים היו
40, 50 עד 60. כ-200. כן. כיתות ה' ו' ז' לא היו. לא, כי אז לא. הלכו לליצאום, היו לבית ספר, לבית ספר תיכון שם. עד איזה זמן עבדת בבית ספר? חמש שנים, מ-1920 עד 25. ובית הספר אחר כך הוא המשיך להתקיים? כן, כן, במקומי בא דוד אדלשטיין, המשורר, והוא... הוא היה מורה בתרבות בקלוז' לפני? לא, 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 זה יהודה אדלשטיין, זה יהודה אדלשטיין, זה גר כאן, הוא לומד עכשיו באוניברסיטה. הוא עבד בעיתון הבוקר, שם הוא כתב מאמרים, וכאשר הוא פרש בעבודה, הוא יצא לפנסיה, אני נפגשתי איתו, ואז אמר, שוב, אני תלמיד, מה אתה עושה? אני לומד באוניברסיטה, אני ממשיך ללמוד. אז ב-25 אתה פרשת בבית הספר, הוא המשיך באותו היקף, כן, בערך... כן, הוא בא במקומי בתור מנהל הרשקוביץ', יהושע הרשקוביץ', שנפטר לפני שנתיים, בזמן חנוכה בערך. אשתו, יהודית הרשקוביץ', היא מורה בתל אביב, או על יד תל אביב, אני חושב, בהרצליה, בבת ים. היא ביתו של הרב דוקטור קראוס יוזף, שהיה רב בדיצ'ו סן מרטין. והרשקוביץ' היה המנהל, ושם עבדו אחר כך אדלשטיין, מה שאני אמרתי, והייתה גברת פליישר ושרה הירש, הם היו ארבע מורים. עכשיו תגיד בבקשה, כשמישהו סיים את בית הספר הזה, כן. הוא רצה להתקבל ליצאום. לא יהודי, היה לו איזה קושי או הייתה איזה הפליה רעה מבחינת התעודה? זאת אומרת, זאת הייתה התעודה ששווה פחות מאשר תעודה נגיד של בית ספר ממלכתי אחר? לא, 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 לא. דווקא לא, כי הרמה הייתה גבוהה מאוד, והרבה אנשים אמרו, הלוואי שהיה לנו בית ספר כזה מה שיש ביוזפין. הרומנים אמרו את זה. בליצאום בהתחלה למדו גם לא יהודים, לא יהודים, מהמיעוט הסרבי, וגם רומנים הלכו שם, וגם הונגרים למדו בליצאום היהודי, וזה היה מעניין מאוד, כי הרמה הייתה גבוהה מאוד, וגם מורים היו לא יהודים בליצאום היהודי, אבל על זה אנחנו נדבר אחר כך. בבית ספר עממי לא היו, רק מורים יהודים ורק דתיים, ויוזפין רק דתיים. אפשר לומר גם שהקהילה נגיד שמרה על כך איזה אורך כן. חיים יש למורים, כן, או כן. דרשה מהם כן, אורך כן, חיים כן. מסורתי נגיד. כן, כן, כן. האם יש איזה פרסום נגיד, או נגיד בקשר לספרי לימוד, בקשר לחומר שנלמד? היו איזה פרסומים מיוחדים בבית הספר, איזה חומר לימודי, או שלמדתם לא, מהספרים ה... אנחנו למדנו מהספרים הממלכתיים והוספנו, כאן אני צריך להגיד שאנחנו השתמשנו איזה ספר דת, זה היה תנך קצר בשפה רומנית, וזה כתב, היה בהונגרית מגמרי, היו ספרים כאלה, היטש ארקלשטון, ואת זה תרגם לרומנית המורה אדלשטיין, דוד אדלשטיין, והסכמה הוא איזה מבוא כתב פליישר המנהל, ואנחנו השתמשנו בספר הזה, שם היה קיצור מבריאת העולם עד מותו של משה, היו פרקים קצרים היסטוריים, וחוץ מזה על החיים היהודיים, הקידוש, תפילין, ציצית, טלית, ועל החגים, הכל בקיצור. השיעורים לדת לבנים ולבנות היה במשותף? כן, כן, זה היה משותף, כן. האם בבית הספר או תלמידי בית הספר ניזוקו אי פעם במראות אנטישמיים? כן. כאשר היה מורות אנטישמיים כמובן, באיזה שנה? זה היה ב-1927 פעם, אז גם שיברו את החלונות של בתי כנסת בקלוז' ובנוג'וורוד, באורדיה ובגרוס ודיין ובקלאוזנבורג,
וגם בתמש, בתימישוארה, את השמשות של בית הכנסת בפבריק שטט ובבלוורוש, וחוץ מזה גם את השמשות של ליציאום היהודי. ואז אנחנו לקחנו שומרים, והיו כמה פעמים התקוטטו השומרים עם הסטודנטים, זה היה הגרדה דה פייר. שומרים האלה היו יהודים? יהודים, או... כן, כן. הקהילה שילמה עבור השומרים שהם יהיו שם בלילות. אחר כך עשו על ה... בליציאום היהודי עשו אחר כך איזה רשת מגן על החלומות, אבל גם זה לא עזר. אם הם זרקו, ידעו, אבנים גדולות, אז כמובן זה בכל זאת השמשות נשברו. והיו גם התקוטטויות בין הסטודנטים, התלמידים של בתי ספר של היהודים ולא יהודים, כי המצב היה מתוח מאוד באותו הזמן, כי גם העיתונות תמכה את הקו החדש הזה, וכמובן היהודים סבלו בלילה, בערב, בערבים הם לא העיזו לצאת מהבית ולעזוב את מקומותיהם, כי היה מסוכן ללכת בלילה ברחוב, כי הם הלכו בקבוצות והתקיפו את היהודים שהעיזו ללכת בלילה ברחוב. הזכרת שהיה עוד בית ספר עממי יהודי בתימישוארה. כן. בבקשה, ספר עוד אותה. זה יותר מעניין, כי בתקופת 1925 עד 29 אני הייתי המזכיר הראשי של הארגון הציוני, GNS, לסביבת בנת, והייתי עורך של העיתון נויה צייט אויקור. והקהילה בתימישוארה ג'רוורש, הקהילה הסטטוס קוו, הם ידעו שיש לי הדיפלומים וכל התעודות והמסמכים שצריך בשביל הקמת בית הספר, אז הם השאילו את תעודותיי, ולפי תעודותיי הם קיבלו את הרישיון לפתוח את בית הספר, למרות שאני לא נכנסתי בתור מורה לבית הספר. המנהל הראשון ב-1927. בית הספר נוסד ב-27? כן, 1927, והמנהל הראשון היה סיקי זולטן, הוא בא מטרנסילבניה, והוא היה המנהל הראשון. המורה השנייה הייתה קלמן לסלוני, קלמן אירמה. היא הייתה מקודם מורה בערד והתחתנה עם המורה מהליציאום היהודים, קלמן לסלו, שהיה מורה לציור. בבית ספר תיכון היה תואר פרופסור, לא כמו כאן, כאן רק באוניברסיטה יש התואר, אבל אצלנו בבית ספר תיכון כל המורים קיבלו את התואר פרופסור. אז היא התחתנה אל פרופסור קלמן לסלו, והיא הייתה המורה השנייה בבית הספר החדש. אחר כך ב-1929 הקהילה פנתה אליי, מכיוון שהרב דוקטור זינגר יעקב היה כבר זקן, שהם רוצים מורה שיהיה גם סגן של הרב, והפצירו בי הרבה פעמים והבטיחו לי משכורת יפה ודירה והסקה בטבע, איך אומרים, בנטורה. אז אני הסכמתי לעזוב את ההתאחדות הציונית ולעבור אל בית הספר. אז אני הייתי המורה השלישי בבית הספר הזה, ונתתי תמיד משנה לשנה את תעודותיי בשביל השלטונות, ולפי זה הם קיבלו רישיון לפתוח תמיד כיתה נוספת. והמורה הרביעית הייתה גיסתי, אחי היה המזכיר הראשי של הקהילה,
והוא התחתן עם מורה אחת מבית הספר החרדי מקלוזנבורג, שהמנהל היה בוקסבום בנימין, איש ידוע, ואחר כך היא הייתה המורה הרביעית. כאן בבית הספר... לא אמרת את שמה עוד? ברנרד פרידה, קאופטל גזעני, אשתו של ידידיה קאופטל. הם גרים עכשיו בקריית שפרינצק על יד חיפה. וכך היינו בצוות ארבע מורים. בית הספר הייתה מרגע הראשון ברמה גבוהה, כי הם בחרו את המורים לפי מכרז וקיבלו הרבה הצעות ובחרו בין המורים הטובים מה שהיה אפשר לקבל אז בטרנסילבניה, מסלטה ומשם כך אמרו. בית הספר עמד ברמה גבוהה מאוד מבחינה פדגוגית. מבחינה יהודית, כאן אי אפשר להגיד את זה, כי שם לא ישבו התלמידים בכיפה, גם המורים לא הלכו, אני כן, כי אני מטבע הייתי אורתודוקסי, אבל המנהל לא הלך בכיפה, והמורות גם כן לא היו כמו ביוז'ב הראש עם... שריף. כן, אז אנחנו שם, גם המורים לא היה צריך לחיות, לא היה צריך לנהל אורח חיים דתיים, רק אם הם רצו מיוזמתם. כמובן, כאשר לימדו דת, אז חפשו כיפות גם שם, הבנים, אבל האווירה הייתה יותר מודרנית. הייתה אווירה ציונית גם כאן, כמובן, כי בקהילה היה בערך שליש, בהנהלת הקהילה, שליש הייתה שאנחנו יכולים להגיד שהם היו ציונים. אבל כאן היה כבר מלחמה בין ריב, בין הציונים והאנטי-ציונים. ובעצם היו גם נגד הוראת השפה העברית, אבל בכל זאת הקהילה החליטה כן ללמד עברית, ואנחנו לימדנו גם כן שלוש פעמים בשבוע עברית, ולימדנו שירים עבריים בכל הכיתות, וגם כאן הייתה גן ילדים, שם הייתה השפה, שפת הלימוד, שפת ההוראה הייתה עברית. קיבלנו, בגן ילדים, קיבלנו גננת מבוקובינה, מצ'רנוביץ, אני זוכר כבר את שמה, היא נמצאת עכשיו לזה כמה שנים בישראל, ושם בבית הספר הייתה אווירה ציונית, רוח ציונית כמובן. אני אפילו לא הסכמתי לדבר אחר, וגם כאן היה לי דבר דומה לאנגלסקו, כאשר כבר היה שלטון קומוניסטי, ואני הייתי המנהל אחרי מותו של סייקי, אני נבחרתי בתור מנהל. זה היה באיזה שנה? אני לימדתי שם עד 44. עד 44, אז בשלטון הקומוניסטי מה-CDE, אתה יודע מה זה CDE? צ'נטרו דמוקרטיק אברסקי, כמו יף סקציה היה ברוסיה, היה אצלנו CDE. וקיבלתי פקודה, כי אצלי התלמידים, כאשר באו אורחים, אז קמו ואמרו שלום. אז קיבלתי פקודה לא לברך בשלום, ובכל זאת אני המשכתי. אז לקחו אותי פעם בשבת אל הסיגורנצה, רצו לקחת אותי במכונית, אני אמרתי שאני לא, אינני נוסע בשבת, אם אתם רוצים לקחת אותי בכוח, אתם יכולים לקחת, אבל אני מוכן ללכת ברגל. והלכתי, אמרתי, ואשתי באה איתי, כי אמרה, בשלטון קומוניסטי לא כדאי ללכת לבד, אז היא ליפתה אותי, ואני הלכתי אל הסיגורנצה, ושם היה יהודי אחד, ולקחו ממנו בכוח את הניהול, ובחרו איזו מורה אחרת, אני חושב גברת קלמן, שהיא תהיה במקומי המנהלת,
בגלל זה שאני לא רציתי לוותר על השלום, ואז הקהילה החליטה, אמרו שאתה עקשן ואתה עומד על דעתך ואתה רוצה ללמד גם כן ברוח ציונית ואנחנו לא מסכימים, אז אנחנו מעבירים אותך אל הליציום היהודי בתור מורה לעברית. יש לך המסמכים והתעודות ואתה רשאי ללמד. ואני אמרתי, כן, אני מסכים, אבל בתנאי אחד, שאני מקבל גם הלאה דירה, הסקה כמו שהיה, כי על זכות מה שרכשתי אני רוצה לוותר. אז הסכימו, כל התנאים קיבלו, רק שאני אעבור אל הליציום היהודי. לא תסבך אותה. ושאעזוב את בית ספר היסודי, כי הם רצו שם אווירה אחרת ורוח אחרת. אז זה היה ב-44, ולימדתי שם שנתיים עברית בליציום היהודי, ואחר כך הלימו. כן. פשטטליך את הליציום היהודי, אז כמובן שלא היה כבר צורך, עד 48 אני חושב לימדתי שם, לא היה כבר צורך ללמד עברית, כי זה כבר לא היה ליציום היהודי. אפילו את הפנימיה, את האינטרנט, לקחו בשביל סטודנטים שיהיו כומרים, גרקו-אורתודוקסי, בשביל הסטודנטים האלה לקחו את הפנימיה, את האינטרנט, מה שהקהילה בנתה. אז עשו כבר גדר שלא יבואו במגע עם היהודים, וכמובן כל המורים קיבלו עבודה, רק אני לא. ואני שאלתי את המפקח למה אני לא מקבל, כל המורים קיבלו עבודה, כי אתה סוכן של בן גוריון, אתה אימפריאליסט, אתה ציוני, ואתה תשלח את הנוער שלנו לפלסטינה, אז אנחנו לא יכולים לתת לך עבודה. ובאמת אני הייתי בסכנה גדולה, כי רדפו אותי היהודים הקומוניסטים. אני עשיתי איזו הצהרה, נתתי שאני עובד ושילמתי מס, למרות שאני לא עבדתי, כי אז שלחו את האנשים שלא עבדו אל התעלה הדנוביה לגלץ וקונסטנצה לעבודה, ואני לא רציתי, לא היה לי חשק ללכת שם לעבוד. חוץ מזה, מבחינה גופנית אני לא הייתי כל כך חזק. אז אני שילמתי מיסים, וכאילו הייתה לי משרה ולא הייתה לי שום דבר, ואנחנו חיינו בדוחק, מכרנו את הדברים, את התכשיטים של אשתי ואת כל הדברים מכרנו, וכך חיינו שנתיים. ובשנה הבאה גם כן היה דבר מעניין מאוד, היה איזה קורס של ללמוד את הקומוניזם, זה היה בקולנוע קפיטול, כמה אלפים אנשים יכולים להיכנס, זה היה אולם גדול. 5 ימים למדנו, איך קראנו את זה ברומנית, הנה אני זוכר כבר את השם, למדנו על קומוניזם, על מרקס, לנין, אנגלס, קאוצ'קי, את כל ההיסטוריה של הקומוניזם ועל הרעיונות של הקומוניזם ועל האונבירלות, איך אומרים? ביקורת עצמית. ביקורת עצמית, והייתה בחינה בכתב וגם בעל פה, וכמובן בבחינות עמדתי בסדר גמור ועברתי את הבחינות, וכל המורים קיבלו עבודה. אז אני הלכתי אל המפקח ואמרתי, אדוני, אני עברתי את הקורס הזה וכל המורים קיבלו עבודה ואני לא קיבלתי, מה הסיבה? אין לך צורך, למה לך? מה זה למדת? בגלל זה אני הלכתי אל הקורס, שאני אקבל עבודה. לא, אתה לא תקבל, כי בקדר יש אינפורמציה רע עליך, בדף שלך, שאתה ריאקציונר, אתה רב ציוני, ואתה שולח את הנוער לפלסטינה. ואנחנו היינו בסכנה גדולה, ובמקרה אני שלחתי את אשתי לקורס מעבר שהיא תלמד איזה מקצוע, והיא למד גזרה ותפירה. ובין המורות
הייתה ביתו של המנהל של הליציאום, המנהל הראשון, דוקטור דיזנוי ויקטור, ביתו הייתה קומוניסטית גדולה, והיא סיפרה פעם בשיעור אחד שאבא שלי נסע לבוקרסט והוא רוצה לפרסים ספר אחד על אורבניסטיקה, ושם הוא מצא איש אחד שבא עכשיו ממוסקווה, והיא אמרה את השם, אני לא רוצה לעשות לו אי נעימות, כי הוא יהודי טוב מאוד ועזר ליהודים הרבה, לכן אני לא מזכיר את שמו. והוא הבטיח לאבא שהוא יעזור לפרסם את השם. כאן בסוגריים אני רוצה להגיד על היהודי הזה, שהיה היהודי הזה היה עיתונאי בנוג'ברות, והיה קומוניסט בהתלהבות גדולה ונסע למוסקווה. וזה אחרי 15 שנה הוא חזר לבוקרסט, ושם קיבל גם כן עבודה, משרה גבוהה מאוד. וכאשר אשתי שמע את זה, בא הביתה והיא אמרה בשמחה גדולה, מקווה יונגמנטווה, אנחנו מנוצלים. אז שאלתי איך. היהודי הזה בא אליי פעם והוא אסף כסף לאיזו מטרה, אני לא שאלתי איזו מטרה, אם ביקשו ממני כסף אני תמיד נתתי, יש לה לב טוב, היא אישה נחמדה, היא עובדת עכשיו ולכן היא לא נמצאת כאן, והיא תמיד נתנה כסף. וגם בבית ההורים עשו תמיד גם כן מצוות ומעשים, וליהודי הזה, למשפחתו, חמי המנוח, הוא היה רב בשס חברה באורדיה, רב שעיה פולק זכר צדיק לברכה, עשה טובה גדולה, הוא ממש הציל את המשפחה הזאת מרעב. ואשתי אמרה, אנחנו נוסעים ליהודי הזה, ואני נותן לך מכתב, לך אל היהודי הזה. טוב, אני קיבלתי את המכתב מאשתי, אשתי כתבה בין היתר משחק מילים, מה ההבדל בינך ובין בעלי, אתה קודם קומוניסט ואחר כך יהודי, ובעלי קודם יהודי ואחר כך קומוניסט. ואני הלכתי לבוקרסט והלכתי למשרדו, היו בחדר ההמתנה אולי 30 איש, וחילקו מספרים, ואמר לי את האיש הזה, אדוני, כבר היום אתה לא תקבל מספר. אני לא רוצה מספר, אני הבאתי רק מכתב, אבקש למסור לאדון הזה, לתוברש הזה. הוא מסר את המכתב, אחרי שתי דקות נפתחה הדלת, איפה תוברש קופטל? אני, בבקשה להיכנס. ושם ישבו אנשים. על מה מדובר? אני אמרתי שכל המורים קיבלו עבודה, אפילו הגרדיסטים שהידיים שלהם מלאות בדם, ואני הייתי רק ציוני, זה הפשע שלי, אני אשם בזה שאני ציוני. אני אסדר את העניין לך, ותכף הוא מיד צלצל לתימישואר המפקח, כמה דבר זה וזה. אני קראתי במכרז שמחפשים בבית ספר זה וזה מורה לחשבון, ויש לי מועמד אחד. מה יש עם המשרה? כבר קיבלו מורה? לא. אז אני אשלח לכם מורה אחד ושהוא יהיה מתאים, כי הוא שמע שבאוניברסיטה אני למדתי מתמטיקה פיזיקה, וזה היה בית ספר יסודי, אבל שם היו 8 כיתות, אז בכיתות הגבוהות אני יכול ללמד. אז אני קיבלתי את המכתב והלכתי אל המפקח שאמר לי שהוא לא נותן לי עבודה, והראיתי את המכתב, לא אמר לי כלום, אבל אני ראיתי דפונם זה מוסר על הפנים שלו שזה לא נעים, והלכתי אל בית הספר הזה. בשבת אני עברתי תמיד שם כי אחותי גרה בסביבה הזאת, ואשתי אומרת, ועוד כמה ימים פותחים את שנת הלימודים החדשה, אולי תתעניין איזה ספר של חשבון, מה החומר, להסתכל. ואני נכנס שם
שאלתי, המנהל נמצא כאן? לא, מי הממלא מקומו? אני, דוקטור ג'ולאי, שמי קופטל. אתה המורה החדש, קיבלנו מברק מהמיניסטריום, מהמשרד החינוך והתרבות, שאתה תהיה המורה החדש. אמרתי, אתם קיבלתם כבר מברק? בסדר. אז מתי קיבלתם את ה... אולי שבועיים. אז למה לא קיבלתי הודעה? לא ידענו את הכתובת שלך. זה כל כך קשה לברר את הכתובת. כאן יש משרד המרשם וכל מיני דברים. אחר כך ידעתי שהמנהל לא רצה לתת לי את העבודה. הוא רצה שאשתו תלמד חשבון, כי היא לימדה מקצוע אחר וזה לא היה נוח לו. האווירה הייתה עוינת כאשר אני נכנסתי לבית הספר הזה בתור מורה. ופעם בא המפקח ובא אליי המנהל וראה שאני מלמד חשבון בשיטה מודרנית והתלמידים מתקדמים יפה מאוד. ומה עשיתי? אני לא רציתי לכתוב בשבת, אז אף פעם בכיתה אני לא כתבתי, גם בימי חול לא כתבתי. את השיעורים כתבתי בחדר המורים לפני או אחרי השיעורים. וגם אם אני רציתי ללמד חומר חדש, שלחתי תלמיד אל הלוח, אני לא כתבתי, בכוונה תחילה, שלא יגידו שבשבת אני לא כותב, אך אני לא כותב לא בימי חול. וזה היה טוב מאוד שאני עשיתי ככה. הלכתי במוצאי שבת לכתוב את השיעורים, כי בשבת גם כן הייתי צריך ללמד, כי 6 פעמים בשבוע היה חשבון. אז עבדתי שם, ואחרי כמה חודשים בא המפקח אליי ושמע את השיעור. היה אומר, זה שיעור לדוגמה. אמרתי לו, שיעור לדוגמה, אני מתכונן לכל שיעור, וכאן לא פרוטוקול, הקונספקט שלי. הראיתי לו, והמנהל היה צריך בכל שבוע לחתום על זה, וראה שאני באופק רחב, לא צר כמו אחרים. והיה מדובר פעם, אינני יודע על מה, בא המפקח, התלון, זה כבר אני שנה שאני לימדתי שם, ובשנה שנייה זה קרה, ואני תמיד ביקשתי דרכון לנסוע, לעלות ארצה, ו3 פעמים דחו את זה. דחו את זה בתור רב, ואחר כך קיבלתי עצה מהשגרירות שלנו, תבקש בתור מורה לעברית. אין צורך כאן מורה לעברית, פרופסור ללימבה היבראיקה. כך אני ביקשתי. ובאמצע השנה קיבלתי את זה. אבל אני רוצה בינתיים לספר לך, זה דבר מעניין מאוד. בא המפקח הזה, זה היה הונגרי, ואומר, שמעתי על התוברש, על החבר, שהוא לא כותב בשבת. בעולם המודרני, במאה ה-20, אני לא יכול לתאר את זה ש... איש אחד לא יכתוב בשבת. מאיפה יודע המפקח שאני לא כותב? אני בכיתה, התלמידים אמרו. אני מסופק מאוד שהתלמידים אמרו, כי אני לא כותב אף פעם בכיתה, לא בימי חול ולא זה. אמרו כאן בחדר המורים. אז אמר אחד, יוהס, כן, אני אמרתי. הוא היה המוסר הקומוניסט. ואמר לי המפקח, תוברש קופטל, אתה יכול לבחור, או אתה תכתוב בשבת או אתה עוזב את המשרה. אני נותן לך שבועיים לחשוב על זה. אני אמרתי, תוברש מפקח, אני לא צריך שבועיים, אני יכול לתת לך תשובה כבר עכשיו. אני לא אכתוב בשבת, כי אני לא רק מורה, אני גם רב. אני רב מוסמך, והמצפון שלי לא מרשה לי שאני אכתוב בשבת ושאני אחלל את השבת. אני מלמד, אני ממלא את תפקידי 100%. אתה יכול לשאול את המנהל. המנהל אמר באופן דוגרי, כן, הלוואי כל המורים היו כמו קופטייל. הוא מלמד בשיטה מודרנית,
אצלו יש התקדמות, אצלו יש משמעת, אני שבע רצון 100% ממנו. וכאשר אני אמרתי אני מוכן כבר מחר לעזוב את המשרה, אז אמר המפקח נחכה עוד. והמנהיל דיבר איתו, אחר כך שמעתי את זה, בין ארבע עיניים, אתה לוקח את היד הימנית ממני אם אתה לוקח את קופטל. אף מורה, יש אצלי 24 מורים, אף אחד אני לא יכול להשוות, לא באים אל, עד קרסוליו. ואתה רוצה לקחת בגלל דבר כזה, והתלמידים לא יודעים כלום מזה, הוא לא כותב לא בשבת ולא בימי חול. אני השתתפתי בכמה שיעורים אצלו, הוא מלמד בשיטה מודרנית, התלמידים הם עצמם הם הולכים הלאה אם הם לומדים חומר חדש. אז נשארתי, ובמרץ קיבלתי את הדרכון, אבל הכל הייתה כמו אויבים. גם כאשר קיבלתי את הדרכון בשיטה כזאת ברגע האחרון, שלא יהיה לי זמן לסדר את העניינים שלי, דוד קילדי היה אז בשגרירות בבוקרסט, והוא אמר לי כל כך מהר מהר לך. ואני קישרתי ספרייה, 3,000 כרכים ספרים היו לי, והיו לי כל המאמרים גם כן בחמישה כרכים. אני ערכתי, כפי שאמרתי לך, את הוויקור, כתבתי במולטישיר, כתבתי בנפים, בוויקלט, בז'ידויב, והרבה עיתונים כתבתי, בהוזוטר יש, במולדת, בארד, בכל העיתונים האלה אני כתבתי מאמרים. אז הייתי יותר פעיל ויותר צעיר. בכל אופן אני קיבלתי רישיון להביא הנה 1,000 כרכים, אז כמובן רק דברים הבאתי מה שהיה נחוץ לי. על יד הגבול, על יד המכס, לקחו ממני את כל המאמרים שלי, את כל 5 כרכים שהיה, ואני לא יכול לקבל, והיו מאמרים שאי אפשר היום לקבל את זה. היו מאמרים מז'ידו סמלה ויבה מבודפשט, מה שכתבתי ב-1918, אי אפשר להשיג את זה. בכיתי כאשר לקחו, אם היו מבקשים ממני 1,000 לי הייתי נותן, אבל המאמרים שלי ואני אז היו ב-5 כרכים, זה עבוד היה. אז ברחנו מהר מאוד, ושמעתי אחר כך, כאן אני שכחתי להגיד, שהיה רב אחד בתימישוארה, רב קומוניסט, אמרו לו הרב האדום, הוא רדף אותי ממש. פעם בליציום התלמידים, רגע אחד תסלח, הפסקתי אותך באמצע סיפור, בבקשה. כן, אמרתי לך ששם היה בין המורים, בין המורים היה הרב הקומוניסט, והתלמידים ערכו עיתון אחד וביקשו ממנו גם כן מאמר. אז אני הבאתי מדרש אחד, שהעם היהודי כמו השמן, ותמיד על המים נמצא, ואפילו אם יש רדיפות עם מאורעות אנטישמיים, ואם אנחנו עושים כל מיני דברים, השמן תמיד עולה למעלה, כי אי אפשר לערבב את השמן עם המים. בגלל זה עשו לי משפט, והפרוקורור היה הרב הזה, שהאשים אותי שאני נותן חינוך ציוני ליהודים בליציאום היהודי. זה היה כבר בתקופה הקומוניסטית. וכתוצאה מזה אני בערך, אבל לא ממש, הפסדתי בערך את עבודתי בליציאום היהודי. נחזור עכשיו לראשיתו של אותו ליציאום יהודי. כן. אתה הגעת מאוחר יותר אליו, אבל נחזור עוד לתקופה הראשונה. כן, כאשר ב-1918, אחרי שההונגרים הפסידו את המלחמה וחילקו את ארץ הגר לארבעה חלקים, צ'כוסלובקיה, רוסינסקו, טרנסילבניה וחלק אחד יוגוסלביה ואוסטריה, אז החלק הזה, טרנסילבניה, זה נפל בשלטון הרומני, והיה אי אפשר ללמד הלאה בהונגרית.
ורומנית לא ידעו התלמידים, אז החליטה הקהילה תחת הנהגתו של דוקטור וירטש אדול, שהיה יושב ראש והיה משפטן גדול, להקים בית ספר תיכון. אז עוד לא ידעו אם זה יהיה ליצאום, ליצאול יהודית, אבל אחר כך כאשר הם דיברו בקורטוריון השתתפו כל הקהילות וגם הארגון הציוני, והוא דיבר בבית הכנסת, נאום, הוא היה נועם בחסד עליון, בבית הכנסת בעיר התיכון בברוורוש דיבר דוקטור וירטש, בג'רוורוש דיבר דוקטור קובץ', זה היה רופא, גם כן אסימילנט, גם כן מתבולל, ובג'רוורוש אצל האורתודוקסים דיבר אפרוים פרידמן, שהוא היה אחד מהאגודיסטים, אבל הוא היה בן תורה גדול ונועם, מגיד טוב מאוד, וביוז'רוורוש דיבר גם כן, אני חושב, ורמש. אז החליטו לעשות מגבית, וקודם הליצאום, זה נוסד ב-1919, התחלת 19, ולימדו בשלושה מקומות, באולם הגדול של הקהילה, באולמות של הלויט קלוב, ובמקום השלישי איפה שהיה הפוליטכניקום הישן. אז כך חילקו את הכיתות, כי הם היו צריכים לעשות עם מרוצת הזמן, לא היה מספיק שיהיה רק בשביל הבנים. בהתחלה היה בנים ובנות, קו-אדוקציה הייתה, היו יחד, אבל אחר כך באו תמיד יותר ויותר תלמידים. זה גם היה אסור לפי החוק הרומני. כן, כן. ואחר כך הם קיבלו שטח והתחילו לבנות. את התוכנית עשה האדריכל המפורסם גדעון נויבואר, אביו היה הציוני הראשון וילהלם נויבואר, הוא היה המזכיר של הלויט תרשולות, הלויט קלוב, והוא היה גם המנצח של המקהלה בבית הכנסת בברוורוש, בצ'טאטה, והוא היה מאוד, איך אומרים, היה לו תרבות גבוהה בעניין המוסיקה. הוא כתב את התקווה לתזמורת, דורט ודי צדר לתזמורת, והרבה דברים, שירים ציוניים, כי אחר כך אורגנה תזמורת שם בתימישוארה. המנצח היה פרופסור רודוש, היה גם כן מתבולל, אחר כך היה ציוני, בנו נמצא כאן בתור רופא. ונויבואר וילהלם היה בידידות טובה עם פרופסור מרמורק, והקופסה הראשונה של קרן קיימת מצאתי אצל נויבואר וילהלם הזה. אז התחילו לבנות את הליצאום, וגם פרופסור קליין, ז'אק קליין, השתתף בבנייה, הוא היה אז פרופסור באיפוריסקולה, אני יודע איך קוראים את זה, בית ספר מקצועי. ובקורטוריום, כפי שאמרתי, השתתפו הרבה אנשים, אישיות, לינר ארמין שהיה אז חבר המועצה בעירייה, ורמש, רוטברט, דוקטור קובץ', דויץ', דוקטור גורו, דוקטור וינר, דוקטור ארתור וייס, היה מנהיג ציוני גדול. אלה השמות הבולטים, והקורטוריום תמיד פעל, והיה תמיד אווירה אירופאית שם, וכל הפרופסורים קיבלו משכורת לפי משכורות הממשלה, ושם לימדו לא רק יהודים, לימדו שם גויים, רומנים, כל מיני מקצועות לפי הצורך. וגם הייתה מטרה אחרת, שהם יראו שכאן בליצאום יש אווירה לויאלית כלפי הממשלה,
כי היו תמיד בעיות בעניין הרישיון של הליצאום, כי לא תמיד היה מוכר מטעם הממשלה, וכאשר התלמידים היו מוכרחים ללכת לבית ספר תיכון אחר, זאת הייתה ממש, איך אומרים, קלווריה. זאת היה ניסיון בשביל התלמידים, ניסיון מר מאוד, כי לפי המצב רוח של הפרופסורים הרומנים, או לפי אווירת הזמן, הם היו צריכים לעמוד בבחינות, וכמובן שהתוצאות לא היו מסירות. האם זכור לך שבתימישר היה ויכוח ציבורי על זה בקורטוריה או במקום אחר, אם שפת ההוראה צריכה להישאר הונגרית, כי כך נגיד בנוי ורד גרסו, כן. או שזה צריך להיות עברית, כי כך גרסו בקלוש, כן. או מה הסיבה, כן. לזה שבתימישר כל כך קל לכאורה, כן. הסתגלו לתביעה הזאת של הוראה רומנית. כן, אני אגיד לך, ידוע לי, היה ויכוח גם כן. והיה כאן מטרה אוטיליטריסטית. מה זאת אומרת? הונגרית הייתה אי אפשר ללמד הלאה, כי הממשלה לא הסכימה לזאת. עברית גם כן לא רצו, כי אז אמרו שהם לא יכולים להתחרות עם התלמידים האלה שהם יגמרו בית ספר תיכון רומני. בחיים הם לא יכולים לעמוד. אז לכן החליטו ששפת ההוראה תהיה רומנית, אבל בכל כיתה צריך ללמד באופן חיובי. 3 פעמים בשבוע עברית, וחוץ מזה היסטוריה של היהדות וליטורגיה. היו גם תקופות שהיה תפילה בבית הספר, וגם זה שכחתי להגיד, בבית ספר יסודי היו מוכרחים בג'ר ורוש, בכל שבת היו צריכים ללכת המורים עם הכיתות מאורגנות, הכיתות הגבוהות, לתפילה לבית הכנסת. אז בליצום היהודי אחר כך לא הייתה בעיית השפה, כי החליטו ששפת ההוראה תהיה רומנית, ועברית צריך ללמד באופן פקולטטיבי, אבל כל אחד חייב ללמוד. אבל הגויים כמובן לא היה צריך להשתתף בלימוד הדת, אבל בעברית בהתנדבות הם רצו להשתתף. זה היה מעניין, במיוחד הסרבים. הסרבים רצו ללמוד עברית, והדתות, לכל הדת היה שיעור דת, ובא הכומר הרומנו הקתולי והרפורמי וכל אחד לפי הדת שלו, והם קיבלו שיעורי דת פעמיים בשבוע. תלמידים היהודים אורתודוקסים ונאולוגים למדו יחד בשיעורי הדת? כן, לפי איזה מוסף? לא, זה לא היה כל כך רציני, כי הרבנים בעצמם באו ללמד, וזה היה סיפור, איזה שיעור חברתי. החומר לא היה כל כך גדול מה שביקשו מהתלמידים. כל פנים אפשר להגיד שהאורתודוקסיה בתמשוור הייתה נוחה יותר. כן, מאשר, כן, השתתפו. השתתפו, אבל מי שלא רצה, זה ההורים שלחו את הילדים שלהם לישיבות, מי שלא רצה שהם ילמדו בבית ספר תיכון. היה בכלל בתמשוור ישיבה? כן, כן, כן. בפבריקשטט הייתה ישיבה. גם, שמעתי גם ביוזף הראש היה גם כן, אבל ישיבה קטנה. אבל בפבריקשטט הייתה ישיבה גדולה. פגשתי תלמידים אחדים שלמדו פעם בגימנסיה. כן. אחדים מהם סיפרו לי שדווקא ללימוד העברי וללימודי דת היה יחס די זלזלני מצד התלמידים. הוא סיפר לי אחד, אני אמנם למדתי שם 8 שנים עברית, אבל אני לא יודע. האם הדבר הזה הוא אפשרי או... אני אספר לך, זה גם תלוי במורה. לא תמיד קיבלנו מורים לשפה העברית,
קיבלנו מורים שהם למדו גרסא דינקותא, פעם הם למדו באיזו ישיבה, אז הם חשבו שהם יכולים ללמד גם את השפה המדוברת, אבל לא כך היה הדבר. למשל, הרב הזה לימד גם כן עברית, הוא בעצמו לא יודע. איזה רב? הרב הקומוניסטי, מה שאני אמרתי. אז הוא לימד את זה איך שלמדנו פעם בילדותינו את החומש, בראשית כסדת במברה תרמתת. כך הוא תרגם וכך הוא לימד את השפה העברית. לא לימד בשיטה מודרנית. והיו היטוקטוטו כשמורים לדת, וכאשר לא היה מספיק, כי אני רוצה להגיד לך, בליציום היהודי היה 8 כיתות לבנים, 8 כיתות לבנות, וארבע כיתות זה היה בית ספר מסחר גבוה, קרש קרם, מפרש וקרש קרם, וכך קראנו את זה. אז בסך הכל היו 20 כיתות, 20 כיתות. ובכל כיתה 3 פעמים בשבוע, 3 שעות, זה 60 שעות. אז בשביל זה היה צריך מספיק מורים, ולא תמיד היו מספיק. אצל הבנות לימד פליישר, פעם לימד דוקטור רוזנברג, אוסקה, שהוא עכשיו עורך דין בתל אביב, ולימדו מורה לדת, אבל הם לא לימדו בשיטה מודרנית. אחר כך לימד שם הרשקוביץ' המנוח, יהושע הרשקוביץ', גם כלימד עברית, ואני לימדתי. אני כמובן לימדתי בשיטה מודרנית, ואצלי היה משמעת חזקה, הייתה אי אפשר שתלמיד אחד לא יבוא אל השיעור או לא יעשה את שיעור בית, אצלי היה מוכרח לעשות, כי אני אמרתי, אצלי השפה העברית והשיעור שלי כל כך רציני כמו פיזיקה או מתמטיקה. מי שלא עושה שיעור במתמטיקה כמובן אז לא יעלה כיתה, מי שלא יעשה שיעור בעברית לא יעלה כיתה, ואני עמדתי במה שאני אמרתי. אז אצלי לא היה דבר כזה, לכן אני אמרתי זה תלוי במורה. עכשיו תגיד בבקשה, בקשר לאווירה הכללית מבחינת היחס לציונות, אפשר, באיזה מידה אפשר להגיד על הגימנזיה העברית שהיא הייתה ציונית? אפשר להגיד את זה? לא, זה גם כן יחסי, העניין יחסי. אני אומר לך למה. היו בין המורים אנטי ציונים, היו מתבוללים והיו ציונים. היו למשל מתבוללים שהתחתנו עם גויטה. כמה מקרים היו בליציום שאשתו של הפרופסור היה לא יהודיה. אז, והיו גם ציונים, כמו שאומרים, שעל יד הקיר הלכו, היו זהירים מאוד, לא באופן פומבי. אני לא רוצה להזכיר שמות. אני הייתי באופן כללי, כל אחד ידוע עליי שאני... גלוי וידוע. גלוי וידוע, כי אני הרציתי הרצאות ציוניסטיות, כתבתי מאמרים ודיברתי, גם בבית הכנסת דיברתי ברוח הזאת. אז עליי היה ידוע, אבל היו, כפי שאמרתי, עם השקפות עולם, השקפות שונות היו בליציום. זה היה קונגלומרציה שם. מכל ההשקפות אנחנו מצאנו שם, היו אתאיסטים, היו מתבוללים, היו ציוניסטים, אנטי-ציוניסטים. אז מכל החברה היו שם אנשים, וזה לא פלא. שם היו אולי 50 או 60 מורים. או יותר. בישיבה שלנו השתתפו 40-50 מורים, וגם הרומנים. רומנים, סרבים, גם גרמני היה אחד. אפשר לומר על זה שהיה שם חבר מורים, שהוא ככה דן על בעיות חינוכיות? כן, וחבר המורים על בעיות פדגוגיות, על בעיות חינוכיות, כן, דיברו והיו ויכוחים ברמה גבוהה, ברמה אקדמית, אבל כמובן על יהדות זה היה דבר סגור, כי כל אחד לפי השקפתו. המנהל הראשון היה דזנאי, כן? מי אחר כך בא? זכור לך? כן. מה היה? אני אומר, דוקטור דזנאי היה צריך לעזוב את הניהול בגלל זה שהוא לא ידע רומנית. הוא היה ידוע כהונגרי גדול, והמפקחים לא הסכימו שהוא ינהל, ורצו לסגור את הליצום, אבל הקהילה הסכימה
החליף את המנהל, והזמינו מצ'רנוביץ דוקטור מרקוס יוסף. הוא היה ציוני, בלשן, פילולוג גדול, הוא ידע 9 שפות, ביניהן גם עברית. עברית הוא דיבר יפה מאוד וכתב יפה מאוד עברית. ואני רוצה לדוגמה להגיד לך, הוא ידע שהתלמידים 90% בבית הם מדברים הונגרית. אז פעמיים הוא נסע להונגריה בקיץ, לבלטון, לפלטנזה, לחופש, כדי שילמד את השפה ההונגרית. תוך שנתיים דיבר יפה מאוד הונגרית. זה לא קל. זה לא קל. לכן אני אומר לדוגמה... רומנית כמובן הוא דיבר טוב. כמובן, הוא ידע רומנית. לכן לקחו אותו. וקיבלו אותו כי הוא ידע יפה מאוד רומנית, כי הוא דיבר כמו רומני. הוא היה מנהל כללי, הייתה משרה כזאת של מנהל כללי, שזה כן. המנהל של ארבעת או של שלושת המוסדות. כן, הוא היה מנהל כללי על כל המוסדות, כן. ואחר כך, יותר מאוחר, לקחו לבנות מנהלת, גם כן לפי דרישת הממשלה, ובקרש קדלמי, בבית מספר המסחר, גם כן מנהל, שם היה מנהל מרטון איזידור, היה מורה למתמטיקה ופיזיקה, ואחר כך הוא קיבל מינוי בתור פרופסור באוניברסיטה בקלוש. ואצל בבית ספר לבנות? בית ספר לבנות אני יודע, אבל... טוב, אולי זה יגיע לך מוכן. כן, אני... כל פנים הייתה מנהלת. מנהלת, כן. נפרד, כן, כן, כן. כן. אבל המנהל הכללי היה דוקטור מרקוס. אותו דוקטור מרקוס, הוא נשאר עד... עד מותו. עד 39 או שזה... לא, הוא נשאר יותר. עד פרוץ המלחמה הוא היה האיש. כן, הוא היה. תראה, סיפר לי מישהו על כך שתנועות נוער הציוניות, כן, הם היו נרדפות בתקופה מסוימת. נכון. אם כי בראשית שנות ה-20 מצאתי שתנועת השומר, צ'רקסק, כן, הם פעלו בתוך בית הספר, כן, ולא הייתה התנגדות לזה. מתי בא השינוי הזה? או... כאן ברצוני לספר לך, כאן צריך לעשות תקופות שונות. כן. הייתה תנועת בני עקיבא, ואחר כך גם השומר, וזה היה בסדר. אבל אחר כך כשבאו השליחים, והם היו באי כוח של המפלגות השמאליות, והם התחילו לעשות תעמולה עבור המפלגות האלה, זה לא מצא חן בעיני חברי הקורטוריום. אז אסרו בכלל שבין כותלי בית הספר תהיה תנועת הנוער. חוץ מבית הספר, כי קודם נתנו להם גם אולם, שם בבית הספר היה אולם שלהם, ואת הישיבות ואת העבודות עשו שם, אבל אחר כך אסרו, בין כותלי בית הספר היה אסור. אז הם הלכו מחוץ לבית הספר, והיו תקופות שונות, היו ויכוחים חריפים, הציונים רצו שתנועת הנוער תהיה בין כותלי בית הספר, אבל לא הסכימו. אני לא יכול להגיד לך פרטים, כי אני לא הייתי בפנים, רק מה שידוע לי, זה אני יכול להיות שלא הכל כל כך נכון ומדויק מה שאני מספר לך. אבל ידוע לי כי הילדים שלי הלכו גם כן לליציום עד גיל מסוים. בני עד כיתה ד' היה בליציום. בכיתה ה' כבר היה צריך ללכת לבית ספר ממשלתי, ולמרות זה גם בסוגריים אני אומר לך, הוא היה בין התלמידים המצטיינים שקיבל בכל שנה ושנה פרס, הוא היה הראשון בכיתתו, עכשיו הוא כאן מהנדס, ובבית ספר ממשלתי הוא נפל, כי הוא לא רצה לכתוב בשבת את הבחינות, ולא נתנו לו הזדמנות בזמן אחר, אז בגלל זה הוא נחשב. זאת הייתה הסיבה, לא בגלל הלימודים שלו. אבל בזמן, נגיד, מעבר, הוא היה צריך לעשות בחינת מעבר. היו בחינות חיצוניות גם בשביל תלמידים. כן, כן, אבל הוא עמד בבחינות טוב מאוד, כי הוא היה
היה לו יסוד חזק והוא ידע טוב מאוד את החומר. תגיד לי ברד משהו על יחס של הציבור היהודי, כן, לבית הספר, לג'ידוליצאום בתימישרה. זאת אומרת, אם הציבור היה אוהד, היה מתעניין בבעיות בית הספר, כן, או שהיה אדיש, גם אולי שאלה אם היו הרבה ילדים יהודים שלא הלכו לאותו בית ספר, אולי הלכו לבתי ספר, כן, אחרים, כן. ואם כן, מאיזה סיבה? כן. בבקשה. כאן אני צריך להגיד לך שגם צריך כאן לעשות איזה מחצה בין יהודים ויהודים. היהודים שילדים של ילדיהם היו בבית ספר תיכון מהליצאום היהודי, כמובן שהיה האינטרס וההתעניינות יותר גדולה. בדרך כלל אוהדים היו גדולים, הרבה אוהדים היו. היהדות 70% אפשר להגיד שהיו בין האוהדים. אחר כך היה חלק אחד שהיה נגד הציונות, אז היה נגד הוראת השפה העברית, וחלק אחד שאם היו תמיד יהיו חכמים בין החכמים אמרו את השפה הרומנית אפשר יותר קל בבית ספר רומני, אז אני אשלח את הילדים שלי בבית ספר רומני. שם היו בערך 15%, 10-15 ששלחו בבית ספר תיכון רומני, כי בעצם הבחינות הבגרות היו קשות מאוד לאלה שלא הלכו בבית ספר רומני. כאן הייתה הפליה, עשו הפליה מלאכותית. למה? הממשלה רצתה להכריח את האנשים שישלחו את הילדים שלהם בבית ספר ממשלתי. וכאן אני רוצה לציין על עובדה. היהודים שהיו ציונים, למרות שהיו הניסויים המרים האלה, שהלכו בליצאום, אך ורק בליצאום היהודי. אחר כך היו אדישים, שהיהודים שעלו יכפתניקים, אם מקבלים אותם בליצאום הרומני, אשלח ברומני. אם לא מקבלים, אז אני אשלח בבית ספר היהודי. היו יהודים כאלה גם כן. אז לא, והחרדים תקפו גם כן את הליצאום היהודי, האורתודוקסים, מכיוון שהרוח הדתית הייתה חלשה מאוד. הם ראו את הפרופסורים שנסעו בשבת, ראו את התלמידים, וזה לא היה לפי רוחם, אז כמובן הם תקפו את בישיבות הקורטוריום, ובאופן פומבי דיברו על זה, וזה לא היה נוח. אבל כמובן שכמו מוזאיק, או כי אני יכול להשוות את זה עם שדה, בשדה יש פרחים עם כל מיני צבעים, גם שם ביהדות היו כל מיני יהודים עם כל מיני השקפות. אז אי אפשר להגיד, אבל 70-80% היו אוהדים, אהבו מאוד מאוד את הליצאום. זה חלק גדול, חלק מופלא. וכאן אני רוצה עוד לציין, היה המורה להתעמלות הראשון, ורי אודולף, הוא כתב גם כמה ספרים בעניין ההתעמלות, ואת המונחים אני תרגמתי לעברית, לא, והוא היה הראשון שארגן בתימישוארה התעמלות בפומבית, כן, זה היה במגרש הספורט, ושם הופיעו כל בתי ספר התיכונים, אולי 1,600 תלמידים, ותרגילים אחידים לפי הנהלתו של פרופסור ורו. אחר כך עשו את זה בכל שנה ושנה, זה היה משהו יוצא מן הכלל, יפה מאוד, עם תזמורת, באו הליכה אחידה, ואחר כך השורות הישרות כמו קו ישר, ושם עמדו אולי 100 שורות, ובשורות, בכל שורה 100 תלמידים, ועשו את כל התרגילים עם התזמורת אחיד, ושם על הבמה היו שני תלמידים שאלו תורנסות.
שהראו את התרגילים, הם ידעו כבר את התרגילים, כי כמה חודשים... הדגימו את זה. כן, כן, וכמה חודשים הם למדו את זה והרגילו את זה, אבל זה היה מה שיוצא מן הכלל, והוא היה הראשון, ואחר כך הכריחו אותו שהוא ילך לסמינר הרומני בתור מורה להתעמלות, למרות שהוא לא ידע רומנית, ואחר כך הוא דיבר באקצנט הונגרי, הכל סלחו לו רק שהוא יבוא, כי הוא היה מומחה גדול בשטח הזה. תגיד בבקשה, הייתה פנימיה על כן. יד, האם במקרה אתה ביקרת פעם כן, שמה בפנימיה? כן, כמה כן. פעמים ביקרתי. כן, ספר, כי... איפה הייתה הפנימיה? איזה היקף היה לה? הפנימיה הייתה בחצר הליציום היהודי. והמנהל היה מרטון איזידור, שהיה מנהל בית ספר המסחרי. הוא היה כלכלן מצוין, כי הוא בא מטרנסילבניה, ובטרנסילבניה היה לו מגרשים, שדות, אז הוא היה עיקר מבטן ומלידה, הוא ידע את המקצוע הזאת, המקצוע הזה, והוא עבד בגינה שלו גם כן כל יום, הידיים שלו היו כמו עיקרים, למרות שהוא היה אחר כך פרופסור באוניברסיטה למתמטיקה ופיזיקה. הוא ואשתו ניהלו את הפנימיה, והתלמידים שהשתתפו, והם רק בנים, רק בנים שהשתתפו בפנימיה אמרו קלממה אקסה, כמו בבית אצל אמא, כך היה האוכל והיחס והחינוך. הוא היה גם המחנך שלו, שלהם, היה גם מחנכים שם, והם היה פיקוח על השיעורים שעשו, והיה ספורט וכל מיני דברים. אני לא רוצה להזיק לו, הוא היה בעצם ציוני. אבל בת אחת התחתנה והלכה לרוסיה, ובן אחד גם כן. אז אולי את זה לא צריך להדפיס, כי אני לא רוצה להזיק לו, בליבו עד היום הזה הוא ציוני. הוא נמצא שם? לא, שם, הוא נמצא שם, לכן אני חס וחלילה לא רוצה להזיק, אני רק סיפרתי לך את זה, אבל לא להדפיס. קראתי בעיתון על ביקור של תלמידים מהגימנסיה היהודית בבית כנסת, על תפילה שהם ערכו שם. ושם זה כתוב כאילו התלמידים ברובם שומרי מצוות הם וקיבלו חינוך דתי. אבל שוב, מפגישה עם תלמידים אחדים שמעתי דעות שונות. האם תוכל להגיד משהו על החינוך הדתי? כן. על האופי הדתי של הגימנסיה. הגימנסיה הדתית, אנחנו לא יכולים להגיד כך במילה דתית. כי ברומניה היו לקהילות היו בית ספר, אז היה צריך לתת את השם דתי, אבל בעצם זה לא היה דתי ולא היה לאומי, זה היה סתם ליציום, ליציול ישראלית, זה היה השם הרשמי. וכמובן אתה כפדגוג יודע שלחינוך יש שלושה גורמים: הבית, בית הספר והרחוב. אז בית הספר רק שליש אחד, שני שלישים מקבלים התלמידים מבחוץ. איך הרוח בבית, זה הם מביאים איתם אל בית הספר. בית הספר לא יכול הרבה להשפיע על רוח הבית. איפה שהבית דתי, גם הילד בבית הספר הוא דתי. איפה הבית לא דתי, גם כן. אם הוא לומד בבית הספר פעמיים בשבוע, הוא מקבל שיעור דת, ולומד שעל התפוח עץ צריך להגיד ברכה, בורא פרי העץ, או על המים שהכל נהיה בדברו, מזה הוא לא יהיה דתי. אנחנו יודעים, לא נשלה את עצמנו. אז כמובן שבליציאום בכיתה היו כל מיני תלמידים מכל מיני בתים. אז רוח דתית מבית הספר לא קיבלו. מפעמיים בשבוע שהם קיבלו שיעור של דת, מזה אף אחד לא יהיה תלמיד חכם ולא יהיה דתי. אנחנו יודעים את זה מהניסיון. בבית ספר יסודי הדבר לגמרי אחר. למרות שב...
פבריקשטאט וג'רוורוס היה הרוח קצת יותר דתית, כי זה הייתה קהילה נאולוגית, קהילת סטטוס קוו. בכל זאת הילד לא לקח הרבה איתו הביתה. הוא ראה למשל לפני חנוכה, עשו חגיגת חנוכה, הדליקו את הנרות ושרו מהו סור וכל מיני שירים, והיו הצגות ועשו חגיגות יפות. מזה גם כן הוא לא יהיה דתי הילד. ובבית ספר האורתודוקסי ביוזפין, שם היו גם כן אנשים מודרניים, הרבה לא דתיים שלחו את ילדיהם לשמה, כי הבית ספר היה נקי, היה מודרני, היה רמה גבוהה מבחינה פדגוגית, ולא רצה לשבת עם הילד האנטישמי ביחד, והעליבו את הילד ששלחו אותו לשורה השלישית או לשורה האחרונה. אז ההורים לא רצו, הילד שלי יישב בשורה האחרונה אצל ילד מלוכלך, סליחה. היו סיבות שונות, לא מבחינה דתית או מבחינה לאומית, שלחו את ילדיהם לבית ספר יהודי, אלא היו סיבות אחרות פרטיות, ובגלל זה שלחו אל בית הספר היהודי. שם הייתה היגיינה ממדרגה ראשונה, והיו כל מיני סיבות. השאלה היא בכל זאת בגימנסיה. כן. באיזה מידה השפיעו, או מה היו התביעות, נגיד אם היו תביעות דתיות, נגיד לגבי התלמידים. נניח הייתה חובה לבקר בשבת בית כנסת לגבי תלמידים. לא הייתה חובה. אני מבין שלא ישבו בכיפה התלמידים, לא, נכון? לא, לא. אבל היה להם אונקיפסקר, כן, היה להם גם בשפה רומנית, ושם התעסקו בספרות הרומנית והכללית, והיה גם חוג עברי לאלה שהתעניינו לשפה העברית ולספרות העברית, ושם כמובן השתתפו אלה שהיו ציונים, ורצו ללמוד עברית ורצו להכיר את בעיות ארץ ישראל, את ההיסטוריה ואת השפה, את השירים וכל הבעיות מה שהיו קשורות עם ארץ ישראל. שם דיברו על זה, ושם השתתפו גם מורים לעברית בחוק העברי, ובחוק הכללי השתתפו מורים לספרות רומנית כמובן. אבל לא היה חובה ללכת לבית כנסת או לשבת בכיפה. כמובן כאשר לימדו את השפה העברית או דת, אז הם ישבו בכיפה. ואיך זה היה נגיד בקשר לציונות? נניח תמונה של מנהיגים ציונים או ידיעת הארץ, נגיד על פלסטינה כמו שאמרו, אז כן. האם לימדו? זה כן, כן, זה היה. גם מפת ארץ ישראל הייתה שם. וגם מנהיגים ציונים, למשל תמונתו של הרצל, נורדאו, חיים ויצמן, סוקולוב, אוסישקין, מוצקין, ליה מוצקין, שעכשיו אנחנו חוגגים 100 שנה יום להולדתו. אני הכרתי באופן אישי אותו מהקונגרסים, וכמובן התמונות האלה היו שם, זה לא היה אסור. לא היה אסור, אבל ההתעניינות היה, כמובן הייתה גדולה בין הצעירים, בין התלמידים. זה לא תלוי אם הם היו ציונים או לא ציונים, מבחינה כללית, מבחינה תרבותית, התעניינו לדברים האלה. אפילו תמונות מארץ ישראל אנחנו תלינו על הקירות, קיבלנו כל מיני נוף וכל מיני תמונות, ואם נוסד איזה מושבה. קיבוץ או מושבה, ואני זוכר את האמא זה נהלל וכל מיני דברים, קיבלנו את זה, הוא היה מבצע גליל, מבצע נגב, קיבלנו את התמונות, אנחנו תכף ומיד תלינו את על הקירות. תסכים איתי שאפשר יהיה לומר שיהדות המשבר צריכה לקיים בין שתי מלחמת העולם מערכת חינוך שלמה, חנכו כ-70-80% של הבנים, כי בגוונים שונים אבל תמיד ברוח יהודית, וידעתי חזקתי עכשיו בדעתי שקיים את הדבר חשוב בקיום של המפעל החינוכי הזה. אני מודה לך.
ברצוני להוסיף כמה מילים כמו רקטיפיקציה. בזמן המלחמה הראשונה היה שם פרופסור אלכסנדר מרמורק, והשפעתו הייתה ענקית על יהדות, היהדות של טימישוארה, והיהדות היה אינטליגנטית מאוד מאוד והייתה עשירה. אשתו הייתה רופאה, ושניהם, גם הפרופסור וגם אשתו, השפיעו על היהדות מאוד מאוד. אפשר להגיד שהם עשו מיהדות טימישוארה שהם היו ציונים והיו יהודים טובים.